שלום לכולם, אני ז'נג ז'ווימינג. מאז שישוע אדוננו בהתגלמותו כבשר ודם ביצע את עבודת עידן החסד, במשך 2000 שנים, המשיחיות כולה הגדירה את האל האחד האמיתי בתור השילוש הקדוש. כיוון שבכתבי הקודש מוזכרים האב, הבן ורוח הקודש, המשיחיים הניחו שאלוהים הוא בהכרח שילוש. פה ושם יש חילוקי דעות, אך רוב האנשים האמינו ברעיון השילוש כמות שהוא. חלק מהמאמינים אומרים רק שילוש, אחרים אומרים שלושה באחד. בגדול זה אותו הדבר, והמשמעות היא זהה. בין אם נאמר שילוש או שלושה באחד, הכוונה היא שאלוהים מורכב משלושה חלקים אשר יחד הם אלוהים. אך בלי אחד מהם הם אינם האל האחד האמיתי. רק יחד הם יכולים להיות האל האחד האמיתי. זוהי פשוט אמירה מגוחכת. ניתן לומר שהאל יהובה אינו האל האחד האמיתי? או שישוע אדוננו אינו האל האחד האמיתי? האם רוח הקודש אינה האל האחד האמיתי? הרעיון הזה של שילוש הוא רק דרך להכחיש ולהטיל ספק באל האחד האמיתי. האם הוא לא משסע ומנאץ את האל האחד האמיתי? על כן, אנו רואים שרעיון השילוש הוא רעיון אבסורדי לחלוטין. העולם הדתי הגדיר סתם כך את האל האחד האמיתי כשילוש, ופיצל אותו כל הזמן הזה. זה כל כך מכאיב לאלוהים. העולם הדתי נצמד לזה בעקשנות רבה, וסירב לאורך כל הדרך להשתנות. כעת האל הכל יכול של אחרית הימים בא לבצע שיפוט, ומבטא אמיתות שמושיעות את האנושות. עם בואו הוא הפריך עד היסוד את השגיאה הגדולה ביותר של העולם הדתי, רעיון השילוש. הדבר פקח את עינינו, ואנחנו מהללים את המשיח מעומק ליבנו בתור הדרך, האמת והחיים, ומהללים את חוכמתו וכל יכולתו של האל. אם אלוהים לא היה חושף בפנינו את השקר הזה, לעולם לא היינו מגלים את האבסורדים שברעיון השילוש הזה. בואו, נתעמק ונצלול לנושא הזה יחד, באמצעות קריאה בדברי האל. האל הכל יכול אומר, אם מישהו מביניכם אומר שהשילוש הקדוש אכן קיים, אזי הסבירו מהו בדיוק האל האחד הזה בשלוש דמויות. מהו האב הקדוש? מהו הבן? מהי רוח הקודש? האם יהובה הוא האב הקדוש? האם ישוע הוא הבן? אם כן, מהי רוח הקודש? האם האב אינו רוח הקודש? האם מהותו של הבן אינה גם היא של רוח הקודש? האם עבודתו של ישוע לא הייתה עבודתה של רוח הקודש? האם עבודתו של יהובה בזמנו לא בוצעה בידי רוח הזהה לרוחו של ישוע? כמה רוחות יכולות להיות לאלוהים? על פי ההסבר שלך, שלוש הדמויות, האב, הבן ורוח הקודש, הן הוויה אחת. אם כך הדבר, אזי ישנן שלוש רוחות. אך אם ישנן שלוש רוחות, משמע שישנם שלושה אלים. פירוש הדבר הוא שאין אל אמיתי אחד. איך ייתכן שאל שכזה יישא בכל זאת את המהות הטבעית של אלוהים? אם אתה מקבל את העובדה שיש רק אל אחד, אזי איך ייתכן שיש לו בן ושהוא אב? האין אלה רק התפיסות שלך? יש רק אל אחד. יש באל הזה רק דמות אחת, ורק רוח אל אחת, בדומה למה שנכתב בכתבי הקודש. רוח הקודש היא אחת, ואלוהים הוא אחד. בין אם האב והבן שאתה מדבר עליהם קיימים עם לאו, אחרי הכל יש רק אלוהים אחד, ומהותם של האב, הבן ורוח הקודש שבה אתה מאמין, היא מהותה של רוח הקודש. במילים אחרות, אלוהים הוא רוח, אך הוא מסוגל להתגלם כבשר ודם, ולחיות בקרב בני האדם, כשם שהוא מסוגל להיות מעל כל הדברים.
רוחו שורה בכל ונוכחת בכל. הוא יכול להיות כבשר ודם ומעל היקום בעת ובעונה אחת. מכיוון שכל בני האדם אומרים שאלוהים הוא האל האמיתי האחד והיחיד, הרי שיש אלוהים אחד שאיש אינו יכול לחלקו כאוות נפשו. אלוהים הוא רוח אחת בלבד, ודמות אחת בלבד, רוח האל. המושג הזה של האב, הבן ורוח הקודש הוא מגוחך ביותר. הוא מחלק את אלוהים ומפצל אותו לשלוש דמויות, שלכל אחת מהן יש מעמד של רוח. אם כן, איך ייתכן שהוא עדיין רוח אחת ואל אחד? אמרו לי, האם השמיים והארץ וכל צבאם נבראו בידי האב, הבן או רוח הקודש? יש כאלה שאומרים שהם בראו אותם ביחד. אם כך, מי גאל את האנושות? האם היו אלה רוח הקודש, הבן או האב? יש כאלה שאומרים שהבן הוא זה שגאל את האנושות. אם כן, מהי מהותו של הבן? האין הוא התגלמותה של רוח האל? ההתגלמות קוראת לאלוהים שבשמיים בשם אבי, מנקודת מבטו של האדם שנברא. האם אינך מודע לכך שישוע נולד בעקבות התעברות מרוח הקודש? רוח הקודש מצויה בו. תאמר מה שתאמר, הוא עדיין מאוחד עם אלוהים שבשמיים, מפני שהוא התגלמותה של רוח האל. רעיון זה לגבי הבן פשוט אינו נכון. רוח אחת היא זו שמבצעת את כל העבודה. רק אלוהים עצמו, כלומר רוח האל, מבצע את עבודתו. מי היא רוח האל? האין זו רוח הקודש? רוח הקודש היא זו שעובדת בישוע, הלא כן? אילולא רוח הקודש, כלומר רוח האל, ביצעה את העבודה, האם עבודתה הייתה יכולה לייצג את אלוהים עצמו? דברי האל שקראנו כעת ברורים ונוקבים. אלוהים הוא האל האחד האמיתי, ויש רק רוח אלוהים אחת. ישנה רק דמות אחת באל הזה. בשום אופן לא קיימות שלוש דמויות נפרדות של האב, הבן ורוח הקודש. לפני שאלוהים התגלם בבשר ודם כישוע אדוננו, לא היה שום אזכור של הבן. הייתה רק רוח אלוהים, שהיא רוח הקודש. כשהאל ברא את השמיים, הארץ וכל צבאם, הם נבראו דרך דברי הרוח שלו. אז רוח האלוהים היא האל האחד האמיתי. כשאלוהים עשה את העבודה של עידן החוק, זה היה ישירות דרך בני האדם. שום בן לא היה באותה עת. אלוהים היה רק אל אחד, הבורא האחד. אף אחד לא אמר מעולם שאלוהים הוא שילוש, ורוח הקודש מעולם לא העידה בעצמה על קיומו של שילוש. אז למה אנשים התחילו להגדיר את אלוהים כשילוש, מרגע שהתגלם כבשר ודם ובא כישוע אדוננו? ישוע אדוננו היה רוח האל שלבשה בשר, וכל עבודתו נשלטה והובעה באופן ישיר על ידי רוחו של האל. הרוח בתוך ישוע אדוננו היא הרוח של יהובה, היא רוח הקודש. אם כך, האם ישוע אדוננו הוא האל האחד האמיתי? אכן כן, זה נכון. אם כך, אלוהים לא נחלק לאב, בן ורוח הקודש, משום שהתגלם כבשר ודם. אבל אנשים התעקשו לחלק את האל, כי אינם מבינים את מהות ההתגלמות כבשר ודם. זוהי שגיאה אנושית, הנובעת מיכולת ההבנה המוגבלת שלנו. אלוהים הוא האל האחד האמיתי. יש רק אלוהים אחד, ויש לו רוח אחת. הוא היה האל האחד האמיתי עוד לפני כל התגלמות שהיא, ונשאר האל האחד האמיתי אחרי התגלמותו. אנשים מחלקים את אלוהים לשלושה חלקים, לשלוש דמויות, רק מפני שהוא התגלם כבשר ודם. וזו למעשה שבירתו של אלוהים, והחשת האל האחד האמיתי. זהו דבר מטופש עד מאוד. הייתכן שכאשר ברא את העולם, הוא לא היה האל האחד האמיתי? או שבמהלך עידן החוק, הוא לא היה האל האחד האמיתי?
למה שהאל האמיתי יהפוך לו פתאום לאלוהי השילוש אחרי שהופיע ועבד כבשר ודם בעידן החסד? זו טעות שמקורה באבסורדיות ובחוסר היגיון אנושיים. נניח רק לרגע שרעיון השילוש הוא נכון. אם כן, מדוע אלוהים לא העיד על שלוש הדמויות האלה כאשר ברא הוא את העולם? ומדוע לא מצאנו כל עדות מאיש על כך במהלכו של עידן החוק? מדוע אין שום עדות מטעם רוח הקודש בספר ההתגלות בנוגע לשילוש? לכן, אנחנו יודעים בוודאות שרוח האלוהים, רוח הקודש, האב וגם הבן, מעולם לא שיתפו עדות שאלוהים הוא שילוש. בני האדם המושחתים והעולם הדתי המציאו את התיאוריה האבסורדית של שילוש במאות שבאו, אחרי עבודתו של ישוע אדוננו כבשר ודם. ברור כעת שרעיון השילוש הזה לא מחזיק מים כלל, ואין הוא אלא תפיסה ודמיון אנושיים. זוהי השגיאה הגדולה ביותר של העולם הדתי בכל 2000 השנים האחרונות, שהתעתה והזיקה לאין ספור אנשים. בנקודה זו, אתם בוודאי תוהים, מדוע רוח הקודש נשאה עדות שישוע אדוננו היה הבן האהוב? ומדוע ישוע אדוננו קרא בתפילותיו לאלוהים שבשמיים אבי? מהו פשר הדבר? בואו נסתכל כעת, מה האל הכל יכול אמר בנוגע לסוגיה זו. האל הכל יכול אומר, בכל זאת יש אחרים שאומרים, אלוהים אמר במפורש שישוע הוא בנו האהוב, הלא כן? ישוע הוא בנו האהוב של אלוהים, שממנו הוא רובה נחת. אלוהים עצמו בהחלט אמר את הדברים האלה. אלוהים הוא זה שנשא עדות על עצמו, אלא שהוא עשה זאת מנקודת מבט שונה, זו של הרוח שבשמיים, הנושאת עדות על התגלמותה שלה. ישוע הוא התגלמותו של אלוהים, ולא בנו שבשמיים. האם אתה מבין? האם דברי ישוע, אני באב והאב בי, מצביעים על כך שהם רוח אחת? משום ההתגלמות הם הופרדו בין השמיים והארץ, הלא כן? למעשה הם עדיין אחד. יהיה אשר יהיה, זהו פשוט אלוהים שנושא עדות על עצמו. כשישוע קרא לאלוהים שבשמיים בשם אבי בתפילותיו, הדבר נעשה רק מנקודת מבטו של אדם שנברא. רק מפני שרוח האל עטתה דמות של בשר רגיל, ומפני שהייתה לה מעטפת חיצונית של יציר נברא. גם אם הייתה בתוכו רוח האל, מראהו החיצוני היה עדיין מראה של אדם רגיל. במילים אחרות, הוא הפך לבר האנוש שעליו דיברו כל בני האדם, כולל ישוע עצמו. מכיוון שהוא נקרא בר אנוש, הוא אדם, גבר או אישה, בכל מקרה בעל מעטפת חיצונית של בן אנוש, שנולד למשפחה רגילה של בני אדם רגילים. לפיכך, העובדה שישוע קרא לאלוהים שבשמיים בשם אבי, זהה לאופן שבו אתם קראתם לו אבינו בהתחלה. הוא עשה זאת מנקודת מבט של אדם שנברא. אולם פנייתו לאלוהים כך, כלומר לרוח שבשמיים, אינה מוכיחה שהוא בנה של רוח האל שבשמיים, אלא רק שנקודת מבטו הייתה שונה, ולא שהוא היה דמות שונה. קיומן של דמויות שונות היא תפיסה שגויה. אנחנו רואים מדברי האל שכשרוח הקודש קרא לישוע אדוננו הבן האהוב, זה היה האל שנשא עדות על התגלמותו מנקודת המבט של רוחו. אילו רוח הקודש לא הייתה עושה זאת, איש לא היה יודע את זהותו האמיתית של ישוע. אז העדות הגלויה הזו אפשרה לאנשים לגלות שישוע היה התגלמותו כבשר ודם של האל. וישוע אדוננו קרא לאלוהים שבשמיים אבי כשהתפלל, מכיוון שהוא לא היה על טבעי כבשר ודם, אלא חי באנושיות רגילה, וגם הרגיש כאדם רגיל. לכן,
ישוע אדוננו קרא לרוח האלוהים שבשמיים אבי כשהיה במעמד של יציר נברא. צורת תפילה זו גילמה בשלמות את ענוותנותו וצייתנותו של המשיח. אך בהתבסס על תפילות ישוע אדוננו לאב, העולם הדתי חילק את אלוהים לשניים, ואמר שבין ישוע ויהובה היה קשר של אב ובנו. איזו שטות מוחלטת. פיליפוס, תלמידו של ישוע, שאל אותו לגבי זה, באומרו, אדוני, הראה לנו את האב ודי לנו. ומה הייתה תגובתו? הוא אמר, ימים רבים כל כך אני עמכם ואינך מכיר אותי, פיליפוס? הרואה אותי ראה את האב, ומדוע אתה אומר, הראה לנו את האב? האינך מאמין שאני באב והאב בי? הוא אמר גם, אני והאב אחד אנחנו. ברור שהאב והבן הם אל אחד, ואין ביניהם קשר של אב ובנו כפי שאנשים חושבים. הסיבה היחידה שהרעיון הזה הופיע, היא מכיוון שהאלוהים התגלם כבשר ודם, והוא חל רק על התקופה בה ביצע עבודה כבשר ודם. מרגע שעבודתו של האל כבשר ודם הסתיימה, האל חזר לצורתו המקורית. ובזאת תם הרעיון של האב והבן. בואו נקרא עוד קטע מדברי האל. האל הכל יכול אומר, הרוח שבתוך ישוע, הרוח שבשמיים ורוח יהובה כולן אחד. היא נקראת רוח הקודש, רוח האל, הרוח המועצמת שבעתיים, והרוח השורה בכל. רוח האל יכולה לבצע עבודה רבה. היא יכולה לברוא את העולם ולהשמיד אותו על ידי הורדת מבול על פני האדמה. היא יכולה לגאול את כל האנושות, ויתרה מזאת, היא יכולה לכבוש ולהשמיד את כל האנושות. אלוהים עצמו מבצע את כל העבודה הזו, ושום דמות מדמויותיו של אלוהים אינה יכולה לעשות אותה במקומו. רוחו יכולה להיקרא בשם יהובה וישוע, וכן האל הכל יכול. הוא האדון והוא המשיח. הוא יכול גם להפוך לבר האנוש. הוא בשמיים וגם על פני האדמה. הוא נישא מעל היקומים ומצוי בקרב ההמון. הוא אדונם היחיד של השמיים והארץ. מזמן הבריאה ועד היום, רוח האל עצמו מבצעת את העבודה הזו. בין שמדובר בעבודה שנעשית בשמיים או כבשר ודם, רוח האל מבצעת את כל העבודה. כל הברואים, בין שהם בשמיים או בארץ, נתונים בכף ידו הכל יכולה. כל זאת עבודתו של אלוהים עצמו, ואף אחד לא יכול לעשות אותה במקומו. בשמיים הוא הרוח, אך גם אלוהים עצמו. בקרב בני האדם הוא בשר ודם, אך הוא נותר אלוהים עצמו. על אף שאפשר לקרוא לו במאות אלפי שמות, הוא עדיין עצמו, הביטוי הישיר של רוחו. גאולת האנושות כולה באמצעות צליבתו הייתה עבודתה הישירה של רוחו, וכך גם ההכרזה לכל האומות והארצות באחרית הימים. בכל עת אפשר לקרוא לאלוהים רק בשם האל הכל יכול והאל האמיתי האחד, אלוהים עצמו השורה בכל. הדמויות הנפרדות לא קיימות, לא כל שכן הרעיון הזה של האב, הבן ורוח הקודש. יש רק אלוהים אחד בשמיים ובארץ. מדבריו של האל הכל יכול, אנו יכולים לראות שהאל הוא רוח, היא רוח הקודש. הוא אל כל יכול. הוא ברא את השמיים והארץ, והוא מושל בכל. הוא מסוגל להתגלם כבשר ודם למען עבודתו, ולחיות מעשית בקרב בני האדם. כלפי חוץ, הוא נראה כאדם רגיל. אבל כל עבודתו נשלטה היא על ידי רוח אלוהים. כשעבודתו כבשר ודם הושלמה, האל שב לצורתו המקורית. צורת הבשר ודם היא רק האופן בו הוא הופיע במהלך שלב מסוים בעבודתו. כלומר,
בין אם אלוהים עובד ישירות מהרוח, או עובד כבשר ודם. בין אם נקרא הוא יהובה, ישוע, או האל הכל יכול, הוא אותה הרוח. הוא אלוהים עצמו, הוא קיים בפני עצמו ונצחי, והוא מושל בכל הדברים. בשלב זה בשיתוף, אני חושב שכולם מבינים שיש רק אלוהים אחד, האל האחד האמיתי. אין צל של ספק בכך. המשיחיות טוענת שהאל האחד הוא דווקא השילוש, ומתעקשת לחלק את האל לשלושה חלקים, מתוך אמונה שרק שלושתם יחד הם האלוהים האחד האמיתי, ואילו בנפרד הם אינם האל האמיתי. זוהי למעשה פשוט התכחשות לאלוהים. העובדה שהאנושות טועה עד כדי כך בהבנת האל, מוכיחה שאת מהות האל כלל איננה מכירה, ואינה מבינה את כתבי הקודש, ושהיא יהירה ביותר באופן בו היא תופסת את תוכנם המילולי, מגבילה את אלוהים ומחלקת אותו על סמך תפיסות ודמיונות. למעשה, זוהי התנגדות לאלוהים וחילול הקודש. כעת בא האל הכל יכול, משיח אחרית הימים, מבטא אמיתות כדי לבצע עבודתו, וחושף את השגיאה הגדולה ביותר של העולם הדתי, השילוש הקדוש. כעת אנו יודעים בוודאות שאלוהים הוא האל האחד האמיתי. רוחו היא האל האחד האמיתי, רוח הקודש היא האל האחד האמיתי, וההתגלמויות כבשר ודם הן האל האחד האמיתי. כרוחו, כרוח הקודש, וכהתגלמותו כבשר ודם, הוא האל האחד האמיתי, והוא אלוהים אחד ויחיד, לא ניתן להפרידו לחלקים. אם אנשים לא מסוגלים לקבל אמיתות אלה, ונצמדים בעקשנות לתפיסות ולדמיונות שלהם, ומתעקשים הם להאמין ברעיון השילוש, ולראות את האל כשלושה אלים, זהו חטא של גינוי אלוהים וחילול הקודש. נעוץ רוח האל הוא נעוץ רוח הקודש, ואיש לא יוכל בשום פנים לשאת בתוצאות הדבר. לאנשים נבונים יש הזדמנות להתעורר ולהפסיק לדבוק בנקודת המבט השגויה כדי להימנע מהטעות של התנגדות לאל. ישוע אדוננו אמר, כל חטא וגידוף יסלח לבני אדם, אך גידוף כלפי הרוח לא יסלח. כל המדבר דבר נגד בן האדם יסלח לו, אבל כל המדבר נגד רוח הקודש לא יסלח לו לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. העולם הדתי עדיין מתעקש על השגיאה הזו של רעיון השילוש. כמה זמן הם עוד ימשיכו להתנגד לאל? הגיע הזמן להתעורר. האל הכל יכול אומר, לאורך השנים הרבות האלה פיצלתם כך את אלוהים לחלקים קטנים יותר ויותר בכל דור ודור, עד כדי כך שאל אחד פוצל בגלוי לשלושה אלים. כעת, בני האדם פשוט אינם מסוגלים לאחד את אלוהים לאחד, משום שפיצלתם אותו לחלקים קטנים מדי. לולא עבדתי במהירות בטרם יהיה מאוחר מדי, אין לדעת כמה זמן הייתם ממשיכים לעשות כך במצח נחושה. פיצלתם כך את אלוהים, אז איך ייתכן שהוא עדיין אלוהיכם? האם הייתם עדיין מזהים את אלוהים? האם ההיגיון שלך יכול לנתח ביסודיות את עבודתו של אלוהים? האם אתה יכול לרכוש תובנות על כל עבודתו של יהובה? האם אתה כאדם יכול להבין את כל הדברים האלה, או שמא האלוהים עצמו הוא שיכול לראות מעולם ועד עולם? האם אתה זה שיכול לראות מנצח שחלף לנצח של השמיים, הארץ וכל צבאם? או שמא האלוהים הוא זה שיכול לראות מנצח שחלף לנצח שיבוא? מה דעתך? כיצד אתה ראוי להסביר את אלוהים? על מה מבוסס ההסבר שלך? האם אתה אלוהים? אלוהים עצמו ברא את השמיים והארץ וכל צבאם. לא אתה עשית זאת.
אם כן, מדוע אתה מספק הסברים שגויים? האם אתה ממשיך כעת להאמין בשילוש האלוהי? אינך חושב שהעול כבד מדי? מוטב שתאמין באלוהים אחד ולא בשלושה. מוטב לשאת עול קל, משום שהעול של אדוננו הוא קל. זה הכל להיום. תודה שצפיתם. היה לי לעונג רב. אם אתם רוצים ללמוד עוד אמיתות, או שיש לכם שאלות, אתם מוזמנים להשאיר לנו תגובה למטה. להתראות בפעם הבאה.